אז הרי מדינת ישראל הצילה את החיים של יחיא סנוואר. היה לו סרטן, גידול סרטני, כולם מכירים את הסיפור. האם מישהו ניסה לדבר איתו אחר כך, ליצור איתו קשר? הצלנו לך את החיים, אולי אל תנסה לרצוח את הילדים שלנו? האמת היא שמי שחשף את זה ראשון לתקשורת, אף אחד לא זכר את זה אפילו, זו הייתי אני באיזה רעיון שרפי רשף ראיין אותי. אחרי זה הייתה התעניינות של כל מיני ערביסטים סביב העניין הזה. הוא היה לו סרטן אגרסיבי מאוד במוח, ומדינת ישראל הצילה את החיים שלו, והאמת היא שהוא אף פעם לא דיבר עם אף אחד, הוא לא רצה לנהל דיאלוגים בכלל עם יהודים, עם ישראלים, הוא תיעב אותנו כל השנים, וכשאני החלפתי את אותו קמנר בשירות בתי הסוהר, אז הוא כבר הכין אותי מראש שיש אסירים שהם לא יסכימו לדבר איתי, ביניהם זה יחיא סנוואר. אני הבהרתי לו שזה לא יקרה, כי אצלי אין דבר כזה שאסיר לא ירצה לדבר איתי, אם הוא לא יגיע לדבר איתי אז יעזרו לו להגיע, ואני ניהלתי איתו בפרינציפ שיחות כמעט שבועיות, ובין היתר דיברנו על כל מיני דברים שקשורים לפוליטיקה הישראלית. הם מאוד אהבו את התקשורת הישראלית, הם תמיד מינו כל מיני קשבים מתוך החמאס לכל ערוצי הטלוויזיה והרדיו, הם עקבו באדיקות ובקנאות אחרי כל ההתנהלות של התקשורת הישראלית, ולכן יחיא סנוואר ידע שהתקשורת הישראלית היא איכשהו מדבררת אותם, הוא לא פעם דיבר על זה גם ביניהם, כן? העניין הזה אחרי הניתוח, פגשתי אותו, הוא היה בדיוק באמבולנס ללכת לעשות בדיקה חוזרת, ואז קודם כל הוא מת מפחד, הוא אמר לי, תגידי מה קורה איתי, אני לא כל כך יודע, ההורים שלי, המשפחה שלי לא מגיעה לביקורים וכו'. אמרתי לו שגם המשפחה של אותם אנשים שנמצאים שם, גם לא מבקרת אותם, אז אולי כדאי עכשיו להתחיל להזיז דברים שיבקרו אותם שם. לא משנה, בקיצור הרופא הסביר לו, אני ביקשתי מהרופא שיסביר לו בדיוק איפה העניינים עומדים עם המצב הרפואי שלו, ואחרי שהוא החלים וחזר לכלא, הוא היה מאושפז בבית חולים של שירות בתי הסוהר, והוא הגיע לכלא, ואז אמרתי לו, נו, מה אתה אומר עכשיו? אתה בטח אסיר תודה, לא רק אסיר, אלא אסיר תודה, הצילו את החיים שלך, ניקו אותך לגמרי, אין לך בכלל סרטן. הוא אמר לי בצורה הכי פשוטה, זה התפקיד שלכם, אני לא אמור להגיד לכם שום דבר על זה, ולא להודות לכם על שום דבר. ככה התייחסות כזאת, זה מקרה נדיר או שזה מה שהם כולם חושבים? האמת היא שלא, קודם כל זה לא נדיר, גם אם הם מבטאים את זה אחרת זה לא נדיר. אני יכולה לספר לך על אחותך, זיכרונה לברכה, שחלתה בסרטן והייתה מאושפזת בשניידר, שם זה היה המחלקה האונקולוגית של ילדים, והיה מאושפז שם ערבי, ילד ערבי צעיר, תושב אחד הכפרים, וכל הבית חולים, כולל גילה אלמגור וכולם, היא הייתה בראש עמותה, כולם התגייסו לחבק אותו ואת המשפחה שלו, ולתמוך בהם, ולאפשר להם לישון בבתי מלון, אפילו לסבא ולסבתא, ומתנות ובגדים, ולימדו אותו עברית, הוא למד שמה בכיתת לימוד, באה מורה פרטית ולימדה אותו ליד המיטה שלו, והוא ידע עברית על בוריה, כי הוא למד ונתמך ומחשב, כשבעצם אפילו לילדי ישראל לא היה. ויום אחד אני פוגשת במיון של בית מעצר הדרים, הייתי מפקדת כלא הדרים, שם הכרתי את החלאה הזה, הוא מגיע לשם בחור צעיר, ואני מסתכלת, אני רואה שהוא מאוד מוכר לי, הגיע בפוסטה עם מחבלים שנעצרו. אני מסתכלת, אני רואה שהבחור הזה היה לו סרטן במערת העין, ועקרו לו את העין, והייתה לו עין מזכוכית, כן, עין מלאכותית, ואני מזהה אותו, ואני קורא לו, ואני שואלת אותו איך קוראים לך, הוא אומר לי את השם שלו, ואני אומרת לו, אתה היית מטופל בשניידר?
אז הוא אומר לי, כן, אני אומרת לו, הוא אומר, כן, אני צריך לצאת מפה לבדיקות, פעם ב5 שנים צריך לעשות לי בדיקות, שאני נקיש. אמרתי לו, תגיד, אתה לא מתבייש? תגיד לי, חוצפן, אתה, מדינת ישראל, הצילה את החיים שלך, כל היהודים בבית חולים, חיפו אותך, את אמא שלך, את האחים שלך, סידרנו לכם בתי מלון, כולנו תרמנו כסף, בגדים, מתנות, ואתה עכשיו עצור על פעולה פח"עית? אז הוא אמר לי, מה הבעיה? אני שייך לעם מסוים. וזה הספיק לי כדי להבין אחר כך גם למה יחיא סנוואר חשב שהוא לא צריך להודות למדינת ישראל על זה שהצילו את החיים שלו. הם רואים את זה כחולשה. קודם כל הם רואים בזה כמובן מאליו, כי ככה הרגלנו אותם, והם פשוט מסתלבטים עלינו, הם צוחקים, הם בזים לנו, הם פשוט בזים לנו. הם לא מפחדים, הם לא מעריכים כלום. הם מבינים שאנחנו חייבים להם. אתה יודע, יום אחד בא נציב חדש. נתתי לו סקירה על המחבלים בבתי הכלא, על ההתארגנויות שלהם, על ההתפלגויות שלהם, על איך הם מנהלים את אורח החיים שלהם בכלא, לפי השתייכויות ארגוניות, יחיא סנוואר, סלאח ארורי וכל הנבלות האחרים. הוא אומר לי, אני רוצה שתכירי לי, בואי נעשה סיור, ואני רוצה להכיר את האסירים מקרוב. אני רוצה לנהל איתם איזשהו דיאלוג. אולי, מה דעתך, אולי נתחיל לעשות פה איזה שיחות שלום וכזה. האמת היא שגיחכתי לו, כי הוא באמת בא, הוא לא גדל בשב"ס, הוא לא הכיר את שב"ס, לכן אמרתי לו, בבקשה, בוא נארגן בפגישות ספונטניות. לקחתי אותו למוקדים, איפה שנמצאים כל הארכי-טרוריסטים, שהם היום בהנהגות הבחירות של חמאס, ודרשתי מיחיא סנוואר גם להיות שם. היה שם תאופיק אבו נעים, שהיה מפקד המשטרה עכשיו בעזה, עם כל מה שקורה שם, ואנחנו מדבר איתם, אומר להם, תגידו, מה דעתכם? בואו נתחיל פה את הדיאלוג וזה, אתם יודעים, אתם מנהיגים בכירים וכו' וכו', בואו נתחיל לדבר על שלום וזה. הוא מסתכל עליי ואומר לי, תשמעי, לא נעים, אבל תגידי לו כל זמן שאתם יושבים על האדמות שלנו, ובחיים לא יהיה איתכם שלום, זה בניגוד לדת שלנו. וכשאמרתי לו, מה זה האדמות שלכם? 67? מה? הוא אמר לי, האדמות שלנו זה כל מקום שאתם נמצאים היום. אתם לא יכולים להיות ואני אומר את זה כאילו בנימוס. לא יהיה איתכם שלום לעולם מבחינת חמאס. מה שהכי מפריע להם זה שהיהודים מונעים מהם את האומה הערבית המוסלמית של כל המזרח התיכון, כמו עצם בעין. אני חושבת שיש בחמאס, באנשים בחמאס, בכל ההנהגות הרצחניים שלהם, שמובילים, יחיא סנוואר, אני בכלל לא מתפלאה, כל מה שקרה לצערי הרב, כל הפעולות הנאציות שהאנשים שלו עשו זה יחיא סנוואר. יחיא סנוואר רצח אנשים, לא במו ידיו, אבל בשליחותו בבתי הכלא, כשהוא רק חשד שבבית כלא מסוים הגיע איזשהו מידע שמישהו משתף פעולה עם הנהלת השב"ס, הם הוצאו להורג באכזריות רבה. עליו אני בכלל לא מתפלאה, אני לא מתפלאה שום דבר, הוא פשוט נאצי בכל נימי נשמתו, גם כשמנהלים איתו דיאלוג, גם כשמדברים איתו, אתה מבין מאיפה הדברים יוצאים. הוא תקופה מסוימת, כשהוא פחד כל כך על החיים שלו, והוא רעד, הוא מאוד אוהב את עצמו, מאוד אוהב את החיים שלו. כשהוא חלה, הוא מאוד פחד על החיים שלו. בפעם הראשונה שהכרתי אותו, זאת אומרת, שנים הכרתי אותו, אבל בפעם הראשונה שהוא דיבר עם איזה פחד, עם איזה חשש למצב הרפואי שלו, הוא פחד על עצמו מאוד. היום הוא רואה את עצמו כסלאח א-דין שמוביל את החמאס לאיזשהו ניצחון, הוא רואה את עצמו כאחד שנכנס לדפי ההיסטוריה שלהם, לכן שום דבר לא מזיז לו ממה שקורה בעזה, יכולים להירצח ולמות שמה 100,000, זה לא מזיז לו, יש לו מטרה ואינטרס וזה מה שמוביל אותו, שום בן אדם בדרך לא מרגש אותו, וחיים של אנשים הם לא חשובים לו, זה האיש.